החיות האלה ממשיכים, בהמשך לכל מה שסיפרתי, אני יושב פה, ליד המחשב, התחלתי להתעסק באנשי קשר, בטלפון, אז מחקתי את הדברים שאני לא רוצה להתקשר, משטרה, אמבולנס, מכבי אש, פיננס, אין לי איזה שום דבר של פיננס, ו... עוד איזה כל מיני דברים שהם באים מהכרטיסים ושאין לי צורך בהם, אז כל מיני דברים שאני לא משתמש. אז בתוך כדי שאני מוחק את זה, לא יודע, זה משהו משום מה לא מצא חן בעיניהם, פתאום הם עושים לי פה כאילו הפרח, חדה במיוחד. עכשיו זה לא הניסויים הרגולים, זה כאילו לא יודע בדיוק מה הם עושים פה כשאני מסדר את האנשי קשר שלי וכל פעם לחצתי, אז בקיצור, זה מושם על הניסויים, תגובות חשמליות. אני לוחץ על האש קשר כדי שזה יפתח, שיהיה לי תפריט שאני אוכל למחוק אותו, אז זה עושה לי בזזז, ואז אני מוחק, אז זה עושה לי בזזז, ואז פתאום הם עושים בזזז, חזק, שנכנס כזה כמו איזה חריטה לתוך המוח, עד עכשיו, כולל עכשיו שאני מדבר, עכשיו שאני מדבר, הם הנמיכו את זה קצת. אבל כשישבתי מול המחשב ככה, חזק לתוך המוח. עכשיו כאילו, קודם כל אסור להם לעשות כזה דבר. דבר שני, הם עושים את זה בזמן שאני מתעסק באנשי קשר. אולי זה, אולי 15 אנשי קשר, הרשימה. פחות מ-20 בטוח. מה יש להם לעשות כזה דבר שבן אדם מתעסק עם אנשי קשר, עם אח שימום ושם זכרם? בהמשך לכל מה שסיפרתי, אני לתוך מוח בכפייה שהם עשו לי, גם את זה. אני שם בגלל המגנטים, סתם ככה הייתי הולך בלי כובע וכל זה. זה כובע מגנטים ונייר אלומיניום וכל הדברים האלה. כשהייתי מדביק זה היה נופל. כאילו זה נפל היום. זה היה מודבק כבר איזה שבוע, שבועיים, לא יודע כמה. עם אח שימום, אני מתלבט עם עוד פעם להדביק. אז זהו, בהמשך לכל מה שסיפרתי, עם אח שימום ושם זכרם.